אם אנחנו היינו צריכים לחפש כלה ליצחק, המקום האחרון שהיינו מחפשים זה בית לבן ובית בתואל. המקום האחרון בעולם. שם? למה שם? כדי להבין, צריך להבין שאברהם הוא כולו חסדים, הוא כולו חסד. ומי ששמר עליו, שהחיצונים לא ינקו מהחסדים האלה, זה שרה, גרש את האמה ואת בנה. יודעת שלא עתת, לא יירש בין האמיים, בני עם יצחק. וכששרה מסיימת את תפקידה פה בעולם הזה, אז חייבים מישהי שממלאת מקום שרה. כך כתוב על רבקה שהיא והביאה האוהל שרה אמו. חזרו כל הברכות שהיו בזמן שרה, חזרו לרבקה. כי רבקה יודעת לשמור על, על בית ישראל שלא יבוא שלו כל מיני חיצונים וילקו ממנו. וכך היא עושה באמת. שכאשר עשיו בא לקחת את הברכות, אומרת, אפ, תעצור, אתה הבן שלי, אבל זה לא זה. צריכים את הגיבורים, את הגבורה הזאת, את העוז הזה לוקחים מבית לבן. שם יש הרבה עוז. ששם זה אז פנים וכו'. ופה זה ואז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים, יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימים ימים.